אנחנו נפתור שאלה עכשיו בגיאומטריה, גיאומטריה עם מעגל, שאלון 4 יחידות, מועד קיץ 2021, זה נקרא מועד ב'. שאלה הולכת כך, נתון מעגל, המתרים AC ו-BD נחתכים בנקודה F, ראי סרטוט. בסדר, זה תיאור. הוכח כי משולש AFB דומה למשולש, למשולש DFC. AFB ל-DFC, זה לזה. בסדר? אז לרוב אנחנו מוכיחים שמשולשים דומים על ידי זווית זווית, ברוב המקרים, אבל רואים פה שקוף, נכון? זווית קודקודית. עכשיו, היות אני בתוך מעגל, תמיד לבדוק זוויות היקפיות. אני רואה שיש לי פה זווית היקפית, BAC, רואים אותה? BAC, היא נשענת על המתר BC. נקרא לה זווית A1. אני נשאר על BC, תסתכלו, ואז אני יוצא ככה, מה אני רואה? הנה, גם זווית BDC היא זווית היקפית שנשענת על BC. הנה, BDC, זווית היקפית שנשענת על BC, נקרא לה D1. אז המשפט אומר, זוויות היקפיות הנשענות על אותה קשת או אותו מתר, שוות ביניהם. אז D1 ו-A1 הם זוויות היקפיות שנשענות על המתר BC ולכן הם שוות ביניהם, ובזה הוכח המשפט שהמשולשים דומים על פי זווית זווית. אם תסתכלו טוב, כן, גם זו זווית היקפית, תסתכלו, אתם רואים? זווית DCA, זו. היא נשענת על AD. ומצד שני יש לי זו. זווית הזו. ABD, היא גם נשענת על AD, אז אפשר גם להראות את זה. אבל מספיק שתי זוויות, וזה מספיק לנו, המשולשים דומים. כלל עבודה אצלנו, כאשר הראיתי שמשולשים דומים, מיד אני רושם את הצלעות המתאימות. AF מתאים ל-DF, חלקי DF, שווה FB, לא ביקשו ממני, אבל תמיד אני אעשה את זה, חלקי FC, שווה ל-AB, DC. AB, DC. זורק מבט, רואה שבעיניים זה בטוב. נתון, זווית DAB, כל זו, כל זווית זו, DAB, שווה לזווית DCB, שווה לכל זה. זו, זו, כל זו, שווה לזו. זווית A כולה שווה לזווית C. ואז מה מבקשים מאיתנו? הוכח BD קוטר במעגל. הוכח ש-BD קוטר במעגל. אז תראו, זווית A וזווית C, הן נקראות, הן שתי זוויות, זוויות נגדיות במרובע חסום. זה מרובע חסום במעגל. מה זה מרובע חסום? הקודקודים שלו על המעגל. והוא חסום במעגל. הסכום של הזוויות הנגדיות הוא 180 מעלות. כלומר, זווית A ועוד זווית C שווה 180 מעלות. סכום זוויות נגדיות במרובע חסום הוא 180 מעלות. אבל יותר מזה, הם שתיהם שוות, כן? זווית A וזווית C, הרגע אמרו לי שהם שוות, נניח X, שתיהם שוות. אז מה יוצא? שני X שווה 180, נחלק ב-2, X שווה 90. זה הגיוני, אם שתיהם ביחד זה 180, אבל הם שוות ביניהם, אז 180 נחלק ל-2 כל אחד. אז זו 90 מעלות וגם זו 90 מעלות. אני רואה פה זווית היקפית, DCB, או זו, זווית DAB. הן זוויות היקפיות שנשענות על DB. מה המשפט אומר? אם זווית היקפית שווה 90 מעלות, אז היא נשענת על קוטר. זווית היקפית, זווית DAB, שווה 90 מעלות, לכן נשענת על קוטר. וכאן נובע ש-BD הוא קוטר במעגל. המשפט הפוך, כן? אם יש לנו, יש לנו גם משפט הפוך, ככה. אם יש לנו, יודעים שזה קוטר, ופה העברנו זווית היקפית, אז אנחנו יודעים שהזווית היקפית שווה 90 מעלות. והמשפט הפוך, כמו שהשתמשנו בו עכשיו, אם יש לנו מתר כלשהו, ואני רואה זווית היקפית, ואני רואה שהיא שווה 90 מעלות, אז אני יודע שהיא נשענת על קוטר, ואז המסקנה שלי שזה קוטר. נתון FC שווה 18, FC שווה 18, בואו נראה. שורש 18, לא 18. אז אני ארשום את זה פה, שורש 18.
AF 32, שורש 32. כתוב לי ש-DF גדול מ-FB. DF קטן מ-BF. זה קטן מזה. בסדר, אני לא יודע למה זה. רדיוס המעגל שווה ל-5. מצאת BF. רדיוס המעגל שווה ל-5. אז בואו נעשה סדר בדברים. תראו, לא סתם כתבתי את זה. תמיד יבקשו מאיתנו לחשב את אחד הדברים האלה. אז אני מסתכל בי מעורב פה. יש לנו AF, יש לנו FC. אמרו לי שהרדיוס הוא 5. לפני רגע אמרו לי ש-BD הוא קוטר, נכון? BD הוא קוטר. ולמה שווה קוטר? קוטר שווה לפעמיים הרדיוס. אז BD הוא 10. 2 כפול 5, 10. אז את מי רצו שנמצא? את BF. את BF אני אסמן X. יאללה, שיהיה X. אם זה X וכל זה 10, כמה זה? 10 פחות X, כן? כל מה שזה 10 פחות הקטע הזה. עוד פעם, 10 הקוטר פחות BF שסימנו אותו ב-X. עכשיו תראו מה אני רואה פה. אתם רואים מה שסימנתי? AF שורש 32 חלקי DF זה 10 מינוס X שווה ל-FB שזה X חלקי FC שורש 18. אני יכול להמשיך, אבל ABDC אין לי נתונים, זה גם מספיק לי, יש לי פה משוואה, מספרים ו-X'ים. אז נעשה כפל בהצלבה. שורש 32 כפול 18, זה יוצא 24, ומצד שני זה כפול זה, X כפול 10 מינוס X. הולכת להיות משוואה ריבועית. אני אעביר הכל לצד שני, X בריבוע מינוס 10X. פלוס 24. משוואה ריבועית, כל אחד שיפתור אותה בדרך שהוא חושב לנכון, בדרך שהוא מורגל, במחשבון או נוסחת שורשים. אני אפרק פה טרינום. x מינוס 6, x מינוס 4 שווה 0, כן? מה זה טרינום? שני מספרים אני צריך, שהמכפלה שלהם זה 24 והסכום זה מינוס 10. זה בדיוק מינוס 6 ומינוס 4. הסכום שלהם זה מינוס 10 והמכפלה שלהם זה 24. מה הפתרון? x שווה 6. X שווה 4. אז אני צריך להחליט. BF זה 4 או 6? בוא נראה. אם אני בוחר 4, אז זה יהיה 10 פחות 4, 6. זה יהיה 6 וזה יהיה 4. אבל אמרו לי ש-DF יותר קטן. אז זה לא טוב לי. אני אבחר X שווה 6. כלומר, זה יהיה 6. וזה יהיה 10 פחות X, 10 פחות 6. כלומר, יהיה 4. ובמקרה הזה באמת, DF יותר קטן מ-BF. אז BF שווה 6. נתון, נקודה E, אמצע הקטע AF. AF זה זה. אז זאת תהיה נקודה E, אמצע. ונקודה G, אמצע FB. G, אמצע FB. נסמן אותה פה בערך. G. אבל לא, כרגע לא לסרטט את זה. E זה אמצע AF, G אמצע FB. DC שווה 10, שורש 10. DC שווה שורש 10. מצא את EG, את הקטע EG. טוב, אז במקרה הזה, E זה אמצע, G זה אמצע של AF. אז EG שואק, היי, אני קטע אמצעים במשולש AFB. מה זה קטע אמצעים? יוצא מאמצע צלע אחת אל אמצע צלע שנייה במשולש, במשולש AFB. אז הוא קטע אמצעים. מה התכונה של קטע אמצעים? קטע אמצעים במשולש, אנחנו נתמקד במשולש הזה, תעזבו אתכם את כל השאר. קטע אמצעים במשולש מקביל לצלע השלישית, הוא מקביל לזו, זה פחות חשוב, ושווה למחציתה. קטע אמצעים EG שווה לחצי AB. ביקשו את EG, אז אם היה לי את AB, הייתי יכול למצוא את EG, שהוא חצי ממנו. אבל אני יכול למצוא. שימו לב מה הוסיפו לי. הוסיפו לי את DC. הפעם אני אשתמש בזה. AB חלקי DC. AB חלקי DC. כמה זה DC? שורש 10.
שווה ל-FB, שווה לזה או לזה, זה לא משנה מה אני אקח, זה או זה. אני אקח את ה-FB, שווה FB, FB זה היה 6, חלקי FC. FC זה שורש 18. בסדר? לקחתי את הזהויות מפה. AB חלקי DC שווה לזה חלקי זה, זה כתבנו קודם, רק הצבתי. עכשיו אני אראה לכם בקצרה איך לעשות את זה, כמו שאני מראה, משתדל להראות תמיד. אם יש לי שבר שווה לשבר ואני רוצה את זה, אני מחסר רגע, תמיד אני עושה כפל באלכסון. זה כפול זה חלקי זה. ואז יוצא לי ישר, AB שווה, זה כפול זה חלקי זה. שורש 10 כפול 6 חלקי שורש 18. זה 2 שורש 5. זה AB. אבל אמרנו EG זה חצי ממנו, EG זה חצי מ-AB, אז זה 2 שורש 5 חלקי 2. שזה שורש 5, או בעשרונים, אתם רוצים, זה 2.236. זהו, מסתיים על השאלה, נכון? כן. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.